בן אדם עליך נרדם. קום, בא, שר מפייט. אומר לך לרב, הרב, תביא איזה פייטן, ככה סירייה, תביא פייטן. יעשה לנו מה הוא יעשה, ישתבח שמו הרב, עליי! עליי רבנו, מה אני, אני רוצה שאנשים ישירו בו בסליחות, רבנו! חיים שלי אתה רבנו! מה זה, אני בשביל אלוקים, של התורה, כפרה על התורה, רבנו! כמה עולה הפייטן? כמה רוצה? 10, תן לו 10, אני אעיף עליו עוד 2,000 על המצח, רבנו. תן אותו, יעשה לנו ישתבח שמו לעד. נעשה שעת סליחות עם הפייטן הזה, רבנו. איזה לב יש לך, אתה משהו. הרשמת אותי. מה קרה לך? אני כל שנה, רבנו. כל שנה מוכן לשים, לא חומש. 50%, אתה יודע מה זה סליחות עם פייטן, איזה סלסול, רבנו, מה הדבר נורא? אני השנה, אני רוצה את הסליחות בנוסח, הטלף עיוור. כן, בלחן של הטלף עיוור. אני רוצה לעשות קאבר בשביל רבנו. שמע, אתה חייב, אתה בטמן. אתה משוגע. רבנו, זה מאהבת השם שיש לי, אני רוצה חודש. אתה לא מכיר אותי, רבנו. בסדר, בוא, אני אכיר אותך קצת לעומק, בוא נראה אותך. לא עובר כמה דקות, הוא יוצא החוצה, סתום, מה עם החוב שלך? למה אתה לא משלם? למה אתה לא עונה? תענה. שולח לו דעת סמס. אתה תשלם על זה, עם ריבית. איפה אתה לפיוור? איפה רבנו תפוזנו? אה? אבטיחנו. אה? יהיה חתיכת אבטיח רקוב. מי צריך את הסליחות שלך? אם אחרי שעה של שירים אנשים מתחילים לבכות בגללך, מי צריך את הסליחות שלך? מי צריך את הפייטן שלך שהוא יצא עם 10,000? ואנשים יקיעו בגללך כל יום עשיריות, מי צריך אותך? זה מה אני רוצה באלול, פייטן. זה מה אני רוצה באלול, שתשאיר לי בזמן שאתה גורם לאחרים לבכות. זה אלול שלך. אלול צריך להיות לך דבר אחד הכי יקר בעולם. אבא, אני מהיום לא מצער אנשים, ומי שבצער, אני מרפא לו את הצער. זה אלול. זה אלול.